אלון בתלבושת הצהובה, גלבוע גליל בתלבושת האדומה. משחק כאן באולם הקריה באשדוד. D1 המשחק. להתקפה דרך אוחיון. אולם לוקח את הזריקה, שתי שניות לסיום עם השעון. לא מהזריקות שאתה אומר פתיחת משחק. כן, אבל גם אם אתה לוקח זריקה מבחוץ, בדיוק שתהיה יותר טובה, אבל ההגנה של גליל הייתה מתואמת ומוכנה. בוא נראה איך הם מטפלים בכל הפיק אנד רול של עדיין ללא נקודות. תחזיר יהיה השחקן שהכניס את הכדור. לא טוב, חזרה שם מסבור. חזרה להתחזיר. לא נבוא לאזורית שלושה מפנים, שניים מאחור שמתחלפת מאישי. סרור. שם שם לדוגב יוגב אוחיון, כמה ניסיון יש ליוגב, נצמד לו שם לגוף, לקח לו את הכדור. פול. לאב. נשים את אול חזרה, לא מצליחים למצוא אותו. הנה המתפרצת של הגלבוע. תחזיר. ניסיון לשלשה. לא הולך לטוב, סרור לכדור חוזר, מקדים שם את פניני, אין וואן, גם עבירה של גל. אנחנו מדברים הרבה על חבר'ה צעירים, עוד דיברנו על דוברת, על הצ'אנס שהוא קיבל מגיא גודס. מה שליאור לובין עושה עם בנייה סרור, תקשיב, אני מכיר את סרור, במקרה מעיר הולדתי, מהפולה, מכיר את כל המשפחה, את הקורות חיים, איך הוא משחק בליגה השלישית, ויש לכל. עולה בליגה הראשונה, נותן גוף, חלק אינטגרלי מהמערך של גלבוע שפו. דור חוזר נופל לידיים של יוגב אוחיון, חולון קדימה, מחפשת נקודות ראשונות. נשמע על ידי זיו, דור טוב של יוגב, אבל מה עם סיומת? אין שמה, זהו אליו שלא הצליח לשים את הכדור. זיו בצד השני, מפתיע. חולון לכדור חוזר בידיים של הול. קולמן מצטרף. עם פנימה, דרך ג'מי לאב והנקודות שלו. הנקודות קלות זה מפתח במשחק של חולון, ששוב באזורית שלושה מלפנים, שניים מאחור, מנסה להפתיע את גלבוע, להוציא אותה מההרגלים שלה, מהשטף שלה. יאן. יאן שמנסה לחטוף לו, אבל יאן חזק. איזה פורד, בא בכדור, עם פנים, באזורית, מזהה את פנימי, לוקח אותו לסל. חיון עכשיו, פניני, מעבים את הכדור טוב, הסיס של גיא פניני, שבור וקודם. חיתוך שני שלו כבר, פעם אחת הוא החטיא, עכשיו הוא קיבל חסימה גבית, מי כמו גיא פניני מוצר אותך? זיו, מחטיא, תחת הסל, עוד תיקון אחד, גלבוע לא מתקשה, תחת הסל של חולה. דיברנו על זה, כדי לנצח משחק של כזה פלייאוף, אתה חייב לשלוט בכל הכדורים האלה. ואז הוא הול, אוחיון. הוא ארצי. עוד הפנימה, הוא משיג את הנקודות. איזה יופי, זה התחיל בהגנה של ארצי, הוא מקבל קריאות מהספסל, אתה האחרון בהגנה, אתה חייב לעזור, מוליך את הכדור, קוסט טו קוסט, מסיים. אוחיון. הסל. כמה היה לו קשה עם סרור, ידיים ישרות למעלה. הבנתי שסרור יותר חזק מקושיקרו, זה היה שמועות באזור הצפון. לאב, לא שווה את סרור, טוב להול, נקליט אתו.
כן, נחמנו לנתנאל ארצי מקודם על המיקום שלו בהגנה, גם עכשיו הוא קיבל קריאות מכיוון הספסל, אבל הוא חייב לאסוף את המקבל מוקדם יותר. אפשר להרים את הכדור פנימה, קולמן זוכה בו. חולון קדימה עם אפשרות להשוות את התוצאה, אולי אפילו לעוד יתרון ראשון. יש לה! נקודות של ג'רמיין לאב. נכון, חולון, ביתרון, 9-8. מרגישה קצת יותר בטוח, אתה רואה, היא רצה, היא נעיזה, היא מנסה. גם שפת הקוף שלהם נראית יותר טובה, לפחות בשלב הזה. בוא להתקפה עכשיו דרך יאן. 6 שניות, 5. תומסון מרחוק, מדויק ל-3. איזו נאיביות של חולון, פה ההתקפה לא שתפה, ובסוף שעון האופציות שיש לתומסון זה להרים את השלשה הזאת. אתה חייב להיות על היד הקולט וקרוב יותר. נקודות ראשונות של תומסון. הנה פה אנחנו רואים את ארצי, הוא היה מגיע שנייה לפני זה ואוסף את עול. לפני שהוא מקבל את הכדור לעול היה קשה מולו. מה שאתה מלמד בדרך כלל את השחקנים, האחרון בהגנה אוסף את החותך. זה לא עניין שצד חזק או צד חלש, האחרון בדרך כלל מהצד של השני אנשים, כי אתה יודע שהם משחקים אי פיק אנד רול, יש צד אחד בודד וצד אחד עם שני אנשים. ביקון מהיר שם. מתחומי היציאה של המאמנים. אני מבקש לחדד ולחזק את הסיבור. חמש עשרים ושש על השעון. לקבוע להתקפה. לאו תומסון. קבל חזרה. קבל. יאן. שש שניות, חמש. נתקע שם. הוציא את זה לזריקה מרחוק. יופי של יד. נתנאל ארצי. הוא משחק פה במגרש בית, אבל באמת, בשנה שעברה אני חושב שהקריאה שלו הייתה יותר בטוחה. בליגת הקורונה הוא מרגיש יותר בטוח. הייתה לו עונה לא קלה. רואה עם המומנטום שמגיע בדיוק אחרי שחולון דווקא הוביל להביא נקודה. וחולון מבקשים פסק זמן אם יהיה כאן סל. בוא נראה מה יאנד עושה. יש עוד זמן להתקפה, הנה יפתח זיו. מפנים על לסרור, יש עבירה של לאו עליו. משך את העבירה הזו, הייתה התקפה תקועה. פשוט הוא נעל במרכז הצבע, ניצל את הגוף הגדול שלו. לא יודע אם היה שווה לעשות עבירה שם. חילופים בגלבוע מיטשל על המגרש במקום מהעשור. בואו נראה את מיטשל, איך הוא חוזר מהפציעה. בוגר וירג'יניה, קולג' שניפק לכדורסל הישראלי, המון שחקנים, מידן סמית, לנדסברג, רוג'ר מייסון ג'וניור. עוסק בנבחרת פנמה, שידרנו אותו בשנה שעברה במונדו בסקט. שעון 4.32, בסיומו של הרבע הראשון. שעון החטיפה זה לא צולח. עבירה של המגן, עבירה השנייה של גיא פניני. שזה לא עבירה של משחקה לפניני, אני חושב שבלאב הוא אמר. בחירת המהלך הבטוח של המשחק, שילבו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. קיה פיקנטו חדשה בליסינג פרטי ב-840 שקלים לחודש. לובינסקי טרייד אנד ליס. ואז גיליתי שהמקרר לא נכנס לנישה. גם מקררים לא קונים סתם, בודקים בעלם. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתדלקים וחוסכים בכל הארץ. פמפם פמפם פי חדש, קוקה קולה זירו בטעם מנגו.
עבירה שנייה לחומתו של לאב, אנחנו 4.25 דקות אחרונות. עוזיב. מרחוב, הולך מצוין השלשה הזו. ואנחנו עם פסק זמן של הפועל חולון. 18-9, הבריחה של גלבוע נמשכת, נזכיר חולון עוד הובילה בנקודה, אבל תראו את זה, יאנג חופשי לגמרי, הוא מדייק לגמרי. השידור בחסות? תשתדרגו! למסך חכם הייר, עם מערכת ההפעלה המתקדמת ביותר של גוגל. יוסי אברהמי, בונים איכות חיים כבר 40 שנה, תל אביב, חיפה, אילת, כוכבית 2232. פמפי, הדלקן האוניברסלי החכם שחוסך לכם ליטרים של זמן וכסף. פמפי, תמצור לו! תמצור! צ'יל אאוט עם השקעות הקיץ של מנטה ג'ו. הופה, טפו צ'יפס! אני מבין שנצחנו את ברזיל 17-0! טעים יותר עם טפו צ'יפס. האם אחד מהיתרונות שלכם הוא מייקל יאנג בעמדה 3? זה משהו שהתחלנו לעשות אחרי המשחק הראשון שחזרנו מהקורונה. אני חושב שמייקל יאנג הוא יתרון בכל מקרה, בכל עמדה. אנחנו רוצים להשתמש בו, עד עכשיו אנחנו עושים עבודה טובה, גם השחקנים האחרים עושים עוד טובה למצוא אותו. בסופו של דבר אנחנו יודעים שמייק, ככל שהוא יהיה טוב, זה לא מספיק. רוצים את כולם טובים כל הזמן, לכל אורך 40 דקות. נעשה 9 זו התוצאה לזכות גלבוע. ארבע רבע הראשון חולון עם פסק זמן כדי שהעסק לא יתחיל לברוח לחלוטין. כבר בשלב מאוד מוקדם. אבל ארז, אם דיברנו על המחלות שמסבלה חולון לאורך הפלייאוף העליון, אנחנו לא רואים פתרונות בשלב הזה. כן, היינו בטוחים שאתה יודע, ראינו שני חיתוכים, שני פאסבריקים, צמודים, שפת גוף טובה. שר שליטה אדומה מתחת לסלים של חולון. ושלוש שלשות רצופות. נכון, מרב אנחנו איתה. להרגיע את השחקנים שלו, אומר להם, ההגנה שלו בסדר, אנחנו צריכים להגיע לריבאונד, הם לא לתת להם עוד משמעות. שחקן חולוני לוקח זריקה מרחוק, אין אף שחקן צהוב בצבע כדי לנסות לקחת ריבאונד התקפה. תראה, גיא פיני הוא לא שחקן ריבאונד התקפה, ואול קשה לו פה. תראה שוב את הצבע הפרוץ של חולון, 29. מה, הכוח שמיצ'ה ויאנק נותנים לקבוצה הזו, ביחד עם האתלטיות של יפתח זיו, תראה, זה יפתח מסק בתוך הצבע, הולך לריבאונד התקפה, חודר. קבוצת 12-0 של גלבוע. חולון עם עוד ניסיון אחד מחוץ לקשת, מקטין קצת את הפער, טעות כל מה. טעות בהגנה, טעות קטנה בכיוון של הפיק אנד רול, יצא את ארצי להיכנס עמוק מדי. יאנג. ריבאונד, חולון, קולמן ראשון. ניני מצטרף, גם אוחיון בפינה הרחוקה. עבירה. מבחינת עבירות קבוצתיות, חולון כבר עם 4 עבירות קבוצתיות. גלבוע שנייה בלבד. בוא תראה, יאנג ומיטשל משחקים על הקשת, ויפתח זיו מנצל שם את האתלטיות שלו, את העובדה שהביגמנים לא נלחצים ויכולים, יש להם מבט פתוח למסירה. קולמן במקום ארצי, זה אפילו הוא בינתיים פניני מרחוב, וגיא פניני, זה מה שחולון צריכה, זה איש יכול להטריף אותה ולהרים אותה. חד משמעית, חד משמעית, היכולת שלו לרווח את המגרש כדי לתת את החדירה ליוגב חולון ואובר. שנכנס. תומסון, עוד מעט בני ייכנס באדום. תומסון. כדי לקבל זריקה פנויה, הוא מדויקת, יופי של תיאור, נסף כדור, הוצאת כדור, זריקה פנויה. המון סבלנות פנימה, אבל לא רגיל לשמור גרדים, שקע פנימה, תומסון ברח לפינה. הנה חטיפת הכדור, שניים מול אחד, בא מתפרצת, יפתח זיו, גומר את זה. אקטיביות בהגנה, ידיים ארוכות, שומר אוף דה בול מצוין, כשהוא מרוכז. עשר הפרש שוב. רובר, חיון, ניני, בורח שם יאנג, מנסה להיכנס עליו, עודף את הכדור הזה עד הול, מוציא ליוגב אוחיון, ש...
שלא זורק. קובר חופשי לשלוש והכדור שלו נכנס. שלוש לשלוש. ויתר על הזריקה. שלוש לשלוש רצוף. ראינו בחולון, זה פרמטר מאוד חשוב באופי השחקנים של חולון. מה יהיה עם ההגנה של חולון? שמע, זה שעוריה. עם שם זריקות קרסל, עכשיו יצאו... נכון, מנסים לשבש את המשחק באזורית שמתחלפת לאישית. כדור של גלבוע גליל, בני כאמור נכנס. בצד השני, ארוש. מתכנס. גם טרוצקי בפנים. כן, טרוצקי הגיע מהליגה השנייה, ראינו אותו ברעננה, נבחרת אורוגוואי גם. מחליף את אול, הוא לא מסק ביחד עם אול בינתיים, אם אתה מדבר על לחזק את הצבע ולתת יותר גודל. צעני. אתה חייב לשים את הכדור על הרצפה לפני שאתה מרים את רגל הציר. תום חנוכי על המגרש. מחליף את מייקל יאנג שיורד לקבל אוויר. האחרונות של הרבע הזה. בו יש עוד שתי עבירות לתת. רוצקי בינתיים יצא בעבירה. לבחירת המהלך הבטוח של המשחק, שלחו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. תשתדרגו! למסע חכם הייר, עם מערכת ההפעלה המתקדמת ביותר של גוגל. ביטוח המשכנתה של AIG. מתעוררים, מתקשרים, ממחזרים. ניו מרצדס GLA, לרגל ההשקה, תנאים אטרקטיביים. החינוך של רמתכן, התרבות של תל אביב. פרויקט היוקרה, האור הרמתכן, להשקיף על תל אביב מלמעלה. רוצקי מדייק. חולון עם עוד חילוף מהיר, הול חוזר. אז הנה, דיברנו, עכשיו אתה תקבל את רוצקי ביחד עם הול ופנימי בעמדה מספר 3. אולי קצת יותר גודל, יותר כוח לשלוט בריבון. חולון, אין עבירות לתת, זהו זיו. אנוכי, מיצ'ל שם בצבע מזמן, תן לי, תן לי. אבל שלושה צהובים מקיפים אותו ועושים לחטוף את הכדור. הבדל של 7 שניות בין השעונים. לגלבוע לעומת זאת יש עבירה לתת. מאוד דומה למה שהפועל ירושלים אתמול עשו נגד האזורית של נס ציונה שהופכת לאישית. פיק אנד רול לצד אחד, גבוה פותח החוצה להחליט פנימה, אבל איכות הביצוע של ירושלים... 7 לזרוק, 6, 5, קובר, לפניני, 2 שניות. זריקה האחרונה של לפניני, הכדור הזה בחוץ. לגלבוע יש עוד 6 שניות עכשיו לנסות לייצר כאן צהל. הנה ההתקפה, פניני שם דוחק יד. מרחוק, לא נכנס לכדור של חנוכי. סיומו של הרבע הראשון, גלבוע 25, חולון 20, חולון יצא בזול. בדיוק. נקודה. הוא בספסל של חולון כרגע, מיצ'ו מבקש לשחקנים לא להיכנס בפאניקה בהגנה, עושה כמה התאמות, מבקש מהם למסור לפינות. תודה. גלבוע פותחת שוב עם הכנסות הכדורים פנימה. הוא שדיברנו. תראה, פיק אנד רול לצד אחד כדי למשוך, הנה תראה. גבוה מושך את הגבוה. ודווקא חנוכי על אול, זה אול צריך לדעת לחסות את החיתוך הזה. אתה לא יכול לקבל ברמה הזו סל כל כך קל. אתה יודע מה, אולי זה מתחיל בלחץ על הכדור, למרות שזו אזורית, בפיק אנד רול למעלה. הכדור לא יכול להגיע בכזו קלות. חולון עכשיו עם הובר. התיקון של הול. קל מדי, קל מדי מבחינת גיל בני, יפתח זיו. למרות שיפתח זיו עכשיו היה עם פניני, גיל בני לא יכול לתת חדירה שכזו לתוך הצבע בקלות. זה פלייאוף בכל אופן. זיו. יאנג. פעם אובר, הקטן הזה, דחת את חנוכי החוצה. 3, לזרוק, זריקה לשתי נקודות, הכדור שלו בחוץ. מיצ'ר מוחק כפיים להגנה, זה מה שאתה רוצה. ארוש, ראה עליו, קולמן. קולמן.
מתאכזיב ויורד לקבל אוויר, לראשונה היום. וזה 50 שניות אחרי פתיחת הרבע, זאת אומרת, הוא בא ממנוחה, אבל זה הרוטציה. ליאור לובין רוצה לדחוף את עמית גרשון מוקדם למשחק. קולמן מצליח להשתלט על הכדור החוזר. מעביר את זה ליאן. משך עליו שני שחקנים, בני רואי שחופשי לזריקה מרחוק מהכדור הזה נכנס. כמה שיאן חכם כל הזמן מרים את הראש, פעם שנייה ברציפות כבר, ברמת ראש טובה, זיהוי של השחקן הפנוי. משתף את האנשים, יכול לסכם עם הגב לסל, עם הפנים לסל, מסתכל גם פנימה, גם החוצה. ידע. ניני. רול. טוב שעון. אול מצליח להשתלט על הכדור החוזר. מה זה? אול לא הצליח לקחת גב לסל, לא הצליח לקחת גב לסל את עמית גרשון. בוא נראה פה את השלשה של בני שבאה ממסירה. קודם כל גם על הקליעה של בני צריך לדבר. גילגן, בני זה לא היה הצד החזק שלו בליגה השנייה, אבל הילד הזה עובד. הוא עובד כל יום שעות במגרש, משקיע כדי לשפר את הקליעה ברמה הגבוהה. אתה חייב קליעה באחוזים סבירים מהשלוש. אליו להתקפה. המון ניסיון השלימי הראש. תראה את הפעולות שלו מהרגע שהוא נכנס, חיתוך ללא כדור. עכשיו, כשהכדור היה בדרך אליו, הוא כבר ניסה להשיג את היתרון בקבלה ולדקור כדי למשוך את העבירות. רוסקי. אובר, רוסקי שם... מפתין, אבל ארוש לא מצליח לסיים את זה. ושוב, חתך יפה, מזהה בדיוק, הטיימינג עם אובר היה מושלם. שתי דקות בתוך הרבע הזה, 31-22 לגלבוע. הוא חוזר שם של הול. הול הייתי בטוח שהוא, אתה יודע, שהוא יותר בקיא ברזי המשחק. התחלתי להגיד את זה מקודם על הפוסט הפלגרשון, וגם עכשיו, האוטלט, או להוליך את הכדור ולרוץ, להגיע למצב יותר מהר, הכל תקוע שם. ואחת, 22, גרשון. עביר את זה לחנוכי, על השמירה, פעם את הנקודות, שתי נקודות, הול לא הרים ידיים ככה, עשה כאילו שומר. בואו נדבר על חנוכי, איזה כיף, הילד הזה השתקן מהפציעות, אנחנו זוכרים אותו מנבחרת העתודה, חוזר, פגרת הקורונה, ליגת הקורונה, עושה לו טוב. הנה שוב בגלבוע לאט לאט חוזרת להשתלט גם על הקצב של המשחק הזה, ארוש עם העבירה. יוצרת את יאנג בדרך. חילופים, פניני חוזר. אנחנו רואים את חנוכי, ידיים ארוכות, וכאן מרגיש פתוח ממיד ריינג'. עמדת ההגנה של הול לא מספיק טובה, אז יש שאתה מרים את היד זה כלום. או שתחכה לו למטה ואל תיתן לו להרים את הכדור, או שתהיה על היד הקולע ותכריח אותו לקלוע מכדרור. חולון עם שתי נקודות בשלוש דקות של משחק. מקומפרוצקי. יאן. פשוט נהדר יאן, כיף לראות אותו. כמה שקט נפשי. תשים להם, לכאורה... קודם שגלבוע היו, סליחה, חולון ברכב גבוה, אז הוא שחק בחוץ. עכשיו שפניני בפנים, אז הוא הלך עליו גב לסל. עסק זמן חולון. החל מ-19 ביולי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אתם מרגישים שאיכשהו אתם הפייבוריטים היום? מאוד מתרחקים מהמילה הזו, מאוד מדגישים להישאר צנועים ולהתרכז בדרך שלנו ובמה שאנחנו עושים. בכל זאת משחקים מול מועדון עם המון היסטוריה והמון ניסיון ושחקנים, שחקנים אולי הכי מנוסים בכדורסל הישראלי. אנחנו לא מרגישים ככה, לא רוצים להרגיש ככה, כן להיות צנועים ורעבים, מה שהביא אותנו לסיטואציה הזאת.
בואו נראה את הדף הסטטיסטי. איך אמרת, יצאו בזול מסוף הרבע הראשון, אז אמרנו, יאללה, יחזרו עם אנרגיות חדשות, כי אנחנו... לא בושה להגיד, אנחנו רוצים משחק מספר 3, אנחנו רוצים בערב לשבת ולראות כדורסל במקום איזה מסיבות עיתונאים עם שקפים וגרפים, ופתאום דווקא גלבוע גליל יצאו טוב, וזה 13 הפרש, ואם חולון לא יתעשתו ויעשו דברים אחרים, ואני חושב שדברים אחרים צריכים לבוא, אני לא יודע אם יש להם את זה עכשיו ב-DNA, וזה מה שאמרנו בפתח למשחק, זה באגרסיביות, באינטנסיביות, בלחץ על הכדור, בלבלגן את המשחק. מירב, אנחנו איתך. שר שם דגש על מייקל יאנג בהגנה, ושוב חוזר על עצמו, כולם לריבאונד. תודה, הובר עכשיו. מעביר לשלומי ארוש, גיא פניני. עבירה בדרך שם על לאב. צריך לצפות שם את העבירה, קולמן דוחף. אפרופו קולמן, אתה יודע, קצת היה פצוע, שיחק יותר, שיחק פחות, אבל זה גם שמעניין, הוא מלך הסלים בלוקסמבורג, MVP שם, וגם בהולנד, בפינלנד, היה אותו דבר. אני אזכיר לך שג'מאר גלי, שכל כך הרשים בגלבוע גליל, גם כן הגיע מלוקסמבורג אחרי 4 שנים, ככה שמי שיודע לעשות סקאוטינג יודע למצוא מציאות. את המהלך הבטוח של המשחק, שיחו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. קיה פיקנטו חדשה בליסינג פרטי ב-840 שקלים לחודש. לובינסקי טרייד אנד ליס. ואז גיליתי שהמקרר לא נכנס לנישה. גם מקררים לא קונים סתם, בודקים בעלם. עלם. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פם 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 פמפי. חדש, קוקה קולה זירו וטעם מנגו. 6-25, 35-24. קולמן יורד עם שלוש העבירות שלו. לא טובה, לא בגלל שהיה מיסמץ', היה צריך סבלני לחפור עוד פנימה עם הגב לסל ולקבל בעמדה יותר טובה, וכן, הוא צריך לדעת לקחת את רוי אובר לסל בכדרור. לאו. סוסד של גלבוע, כל מה צועק, הוא הולך טבעת, הוא הולך טבעת. גם גיל בני, וזה לא בפעם הראשונה, חייב. זה הטיקט שלו. אתה עוסק בליגה הראשונה, אתה חייב לדעת לעצור את החדירות האלה. אתה לא יכול לתת סלים קלים. אתה צריך להביא אנרגיות מהספסל. דברים שהוא יודע לעשות, והוא עשה, והוא מקבל פה מליאור לובי. 35 על השעון. לאב עם שלוש עבירות, צריך לומר. בצד השני קולמן עם שלוש. מה שיאנג עושה פה, איזה יופי. הצגה. פיק אנד רול שהוא עם הכדור, לוקח את כולם לסל. שגם אחיות שם נתקל. לא רוצה להישאר שלו לעוד 7 שניות. תראה איזה יופי, 9 נקודות ליאן. הוא מקבל את החסימה מתומאסון, מקבל איתו את שלומי ארוס, סיפסור לתוך הצבע, אין שום נוכחות של עול. 9 נקודות ליאן גרס, 5 אסיסטים, 2 כדורים חוזרים, ומקבל גם עוד חטיפה אחת שהוא מייצר כאן. לזיו, כמה שהאיש הזה משמעותי, מה שיאן עושה פה פסק זמן שום של חולון, העסק בורח. איזה יופי, תומאסון הוליך את משחק המעבר, יפתח זיו בורח. יד, דיפלקשן, מושיט את היד. תראה, תומאסון הולך, יפתח זיו יודע שאם הוא ירוץ וירווח את המגרש, הוא מקבל את הכדור בדיוק במקום שאתה מלמד כל ילד למסור על הרצפה כדי לסיים, יופי. עוד תזכורת לחידת המשחק שלנו. לפניכם. עונים
לענות על השאלה באיזה עונה נפגשו לאחרונה שתי הקבוצות בסדרה פלייאוף. אם אתם יודעים, כנסו לפייסבוק שלנו. אלקטרה מג'יק אר מפחית 95% מכמות החיידקים בבית. גם באיכות האוויר, אלקטרה מנצח. מקפיץ את הילדים מאחר לעבודה. אין זמן לאכול? סטארקיסט טו גו. נשנוש בריא און דה גו. סטארקיסט. פקטורי 54COIL. אלפי דגמים עד 25% הנחה. פקטורי 54. שופ נאו. 19 עד 23 ביולי. שבוע פתוח וירטואלי להנדסה. SCE. מהנדסים לעולם טוב יותר. נוסעים מעט, חוסכים הרבה. שלושה קליקים וקיבלתם ביטוח מקיף החל מ-94 שקלים לחודש. We sure. איך שיתוף הפעולה שלך עם ג'ו תומסון? אני וג'ו משחקים טוב מאוד ביחד. בהתחלה ככה, כמו בכל התחלה, זה היה כזה מוזר, כל אחד צריך למצוא את המקום שלו ואת את העמדה שלו. התחברנו, דיברנו על זה, שמנו את כל הדברים על השולחן בשביל שנצליח ביחד. ופלייאוף תחתון, הצלחנו, עכשיו נצליח בפלייאוף האמיתי. 4:42 על השעון, פניני משאיר את הכדור שלו לאובר. חזרה לגיא. חיון בחוץ. אני שם נתקע עם הכדור, ניסיון מהפינה. לא הולך טוב, גן לכדור חוזר. הנה מיצ'ל. בו הגליל קוראים מצבים יפה מאוד, מזהים את כל המיסמצ'ים, יודעים לתת את הכדור בפנים. חולון עדיין לא קישו איזה אסטרטגיה הם רוצים, האם הם משאירים שחקנים לבד מתחת לסל לפוסטה, הם מביאים עזרות. כדאי שיקבלו החלטה לפני שהמשחק ייגמר. הוא עוזר בחוץ, נעדה אחרי הידיים של מיצ'ל. זיו. גבו חיון, קדימה עכשיו להתקפה, שלושה אדומים בהגנה, עומדים לפניני, הול, הובר. קנה שם להול עכשיו, וזה יפה בין הגבוהים. פסק זמן, גלבוע גליל. ליגת ה-NBA, 31 ביולי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. הנה בוא נראה פה את זיהוי המצבים. יאנג משחק את הפיק אנד רול והוא נעזר במוסר בגרשון. מיצ'ל מתגלגל לפינה השנייה בקלות, לוקח שם את ניזה, את קולמן. שמע, איזה יופי, קריאת מצבים. אתה יודע, אנחנו שומעים הרבה, אנחנו רוצים משחק פשוט. תראה, הכי פשוט שיש. מסירה אחת, שנייה, נעילה במרכז הצבע לפני שחולון מגיבה. יפתח זיו להתקפה. חולון חזרה לאזורית שמתחלפת לאישית, היא מאמינה שבזה מצליחים אולי לבטל את הפוסט-אפים. לא. שוב, המון סבלנות, התיאום הזה בין יאנג למיצ'ל, מרשים מאוד. זה לא משהו שסתם בא, זה משהו שאתה יודע, אתה עובד עליו באימונים, אתה סבלני, אתה מקבל ביטחון. היום הם שני ניצחונות באזר, גם בחיפה, גם בדרייבין. אילולי הניצחונות האלה הם מקום שמיני והם משחקים נגד מקלטי, זה נתן להם המון ביטחון. ותראה את מיצ'ל איפה הוא מתופף לקרשים. אוחיון עכשיו. אנחנו בשלוש הדקות האחרונות של המחצית הזו. גבו חיון לאובר. עוד מעט חילוף כפול, גם חנוך וגם ארצי יחזרו את זה לאובין. ניני.
עובר את תומאסון, אבל לא מצליח לסיים את זה. יאנג לעוד כדור חוזר. גרשון משלוש, גולע! הצגה של גלבוע גליל, שמפרקת את חולון כאן 46-28. מקבל כאן עבירה טכנית. אני לא אוהב את זה שהוא לא קיבל פאול בחתירה שם, וכבר שם הוא מעיר לשופטים, ועכשיו מאירסון העדיף לגמור את הסיפור הזה עכשיו. צעד 12-2. אבל שוב, גם השלושה הזאת של עמית גרשון, יאנג הוליך את הכדור, יאנג הוא זה שהתחיל את המהלך, יאנג הוא זה שמפרגן. של יוגב אוחיון, של אובר, בקלות. אנחנו רואים שלאב וקולמן יוצרים יותר מדי עול לא אפקטיבי בצבע, אז מה שנשאר זה הקליות של פנימי ושלומי ארוש. הייתי בטוח שאחרי שבעה משחקים, כן, היה להם שישה בבית העליון ועוד אחד סיום הליגה, הם יפתחו, גם אם יפסידו, איזה DNA, איזה משהו שאתה יודע שהם יכולים ללכת אליו. מיצ'ל גום לא גומר את זה. בחישוב המרחק. כן, אבל פספוס היום. הגנה הייתה בדרך כלל הרגע החזק, אז הנה הרגע החלש. ההגנה הייתה מצוינת. גבע חיון. חולון במינוס 16. ננסה למזער נזקים בפחות משתי דקות שנותרו לה. היחידי שהולך פנימה זה שלומי ארוש, ראינו הגנה מצוינת של גלבוע עכשיו. גם מיצ'ל וגם חנוכי מנעו את הכדור מהפורורדים של חולון, זה השאיר נתיב פתוח לארוש. ארצי בפנים. גרשון הוא זה שירד. 47-33. הרוז גדי רבינוביץ' עושה להדליק, להטריף את השחקנים, הם היו משחקים באותה אנרגיה שהוא מדליק את האנשים. מתוך של חולון יותר טוב. בינתיים שש שניות לזרוק. הול ריבה. בוא נראה, אבל אם הם יצליחו למזער, איך אומרים, נזק לאחד ספרתי לפחות בסוף המחצית. שיהיה של חולון. קולמן, מרים זריקה, וגולע.
כל מה נכתיב לי קודם שתי שלשות פתוחות, אחת שפנימי מסר, אחת נדמה לי שיוגב, עכשיו הוא לקח זריקה יותר קשה על מגן, הנה בוא נראה את זה, תראה איזה שלשה קשה, מישל יוצא, מישל גם ארוך. אתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? עכשיו באוטו דיפו, מצברים מ-349 שקלים. בונה, איזה מבצע חשמל! אופה, טפו צ'יפס! אני מבין שנצטרך לברזי 17-0! טעים יותר עם טפו צ'יפס. The New Mercedes GLA, לרגל ההשקה, תנאים אטרקטיביים. נסו את פפסי מקס ליים. מזגני הייסנס, עולם של מזגנים אצלכם בבית. הייסנס. חולון תנסה להוריד את זה פה בפרש במינוס חד ספרתי. אפשרי. וארבע שניות, שש עשיריות, יפתח זיו להתקפה, אין עבירות לתת לשתי הקבוצות. כן, רחוב, זה טוב. כן, והכל התחיל שוב, המצוות של הפוסט-אפ של חנוכי, משהו קיבץ את ההגנה, אבל שלומי ארוש היה פיזית, או לא נתן לו ללכת לסל, ואם אתה לא תחסה את מיטשל ויאנג, אז אתה לא תנצח את המשחק הזה. חיון. ארוש. כדור הזה בחוץ. לסל, עוד ניסיון אחד, עכשיו זה עולה פנימה. שתי שניות אחרונות. שתי זריקות. עבירה, כן. בחירת המהלך הבטוח של המשחק, שיחו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. אפילו השחקנים במגרש לא נהנים מכזאת הטבה. רק חברי מכבי נהנים ממאמן כושר אישי ב-23 שקלים. MGZSEV, הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. MG Mobile Generation. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ר לשחם, הפנסיה הנבחרת. דווקא עכשיו, העולם זקוק למהנדסות לעולם טוב יותר. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. אם זה עבירה רגילה או בלתי ספורטיבית? שחילופים, עבירה רגילה או בלתי ספורטיבית? מיד השבוע. אוי, מה אני אגיד לך? מה תגיד לי? קודם כל, זה עבירה... יש לה הגדרה בכלל, מבחינת ה... לא? כאילו זה... ניר! ניר, בוא רגע. אז בוא אתה לפה. בלתי ספורטיבית. תקשיב. ספק עבירה הדבר הזה. אז זהו, אתה שמעת אותם, הוא לא הלך לכדור, אבל ה-common sense, הוא היה לה, תן לשחק, רוץ ומה, הוא עשה עבירה... עבירה שדורשת, אני לא יכול להגיד כנס. זוז ברגליים, תמנע ממנו את העוד שנייה הזאת, אז עשית עבירה והיא גם בלתי.
עוד פעם, ההגדרה היבשה לא הלך לכדור ונגע בו, אני לא יודע אם הוא נגע בו בכלל. היבשה זה בלתי. בוא נגיד ביום שישי אחר הצהריים שאנחנו משחקים 3-3 בשכונה, אתה לא מבקש לזה אפילו פאול. שנייה אחת, 8 עשיריות, ארצי מנסה להשתבט על הכדור, זיו לשלשה, זהו. סיומה של המחצית הראשונה, 51 גלבוע גליל, 38. נוי דרסטי. אז עצוב להגיד, אבל בוא נראה את המגמות של חולון. מה זה 13 הפרש בכדורסל המודרני? אתה הופך את זה בשנייה, אבל בוא נראה אם חולון בכלל יש לה את הכלים לעשות את זה. רובר, מיני. הול. לאב. חדירה יוצא שם עם עבירה. השחקנים מקבלים, לפחות חולון, אנחנו אולי ניגע בהמשך אם אין לנו זמן. למה הקבוצה הזאת איבדה את הכיוון, מה קרה שם? אבל השחקנים קיבלו פה צ'אנס, אז על אול דיברנו, כי הוא שחק פה בליגה השנייה בארץ, וראינו לא מעט זרים שבאו מהליגה השנייה לליגה הראשונה ועשו לאב וקולמן. צריכים להניעו דעתי לתת יותר. לאב בא מהליגה הליטאית, צריך שם שנתיים בליגה השנייה, שנתיים בליגה הראשונה. אין שום סיבה שהוא לא ייתן יותר. בוא עכשיו עם ההתקפה דרך התנחזיר. סרור שם במאבקים עם קול. נגיד לחום עכשיו לזיו. סרור, מסירה של זיו לרגליים של סרור, סוף כדי תנועה זו לא מסירה טובה. זה לא כדור לתת לסרור מתחת לסל, בייחוד שיאנג היה פתוח בפינה, וזה סיפור יפתח זיו, הקבלת החלטות, היכולת לקחת את האופציות הטובות, להוריד את כמות עיבודי הכדור. הנה, גרובר. הול. יוצא החוצה ויש שאלה גלבוע. יש שיהיה צ'אנס לחולון, קולמן חייב לקבור את השלשות האלה, היו שלוש פתוחות. תומסון, תומסון, מכניס את הכדור. ואת יאנג, תומסון בחוץ, יאנג רואה את ארצי. זיו עם תנועה טובה לצד ענייני קבלת החלטות, מה ששלו שלו. כן, אבל זה בדיוק הסיפור. כמה שחקנים אתה מכיר שלא היו לוקחים את הכלייה הזאת עם הפינה? הוא העדיף לחתוב על יד ימין ולקחת את הפול-אפ ג'אמפ שאת הזה. בוא נראה, כדור זז מיינג מבפנים, החוצה ליפתח זיו. דרך ארצי ליפתח זיו, בום, קרוס אובר משמאל לימין, זו זריקה לא קלה. ניני, רובר. נתח את זה עכשיו ליפתח זיו, לא מצליח לסיים את זה. קצת התבלבל ברגליים, לא שלט בגוף. אז הזריקה יצא פחות טוב, הנה רובר. יכול ללכת בעוצמה לתוך המגע. קצר, ארצי ריבאונד. אלה כדורים שרויו בחייו לגזוע ב-80-90 אחוז. לא מסור. בואו נמשיך קצת על יאנג כמסורת הפורוורדים שגלבוע יודעים להביא, אם זה וויטינגטון ואם זה טילמן, הפורוורדים הטובים האלה שיכולים לסגור גם בפנים, גם בחוץ. זק לידי, שהוא פאור פורוורד לעמדות שהולך אפילו לכיוון הסנטר שעשה אולימפיאקוס ז'לגיריס ועכשיו מילאנו. רנדל כמובן. כן. הולך איתי היסטוריה. רק היסטוריה. הולך איתך ג'יימי ארנולד אנדרו קנדי. נבחירת המהלך הבא.
הבטוח של המשחק. שיחו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. תשתדרגו! למסע חכם הייר, עם מערכת ההפעלה המתקדמת ביותר של גוגל. ביטוח המשכנתה של AIG. מתעוררים, מתקשרים, ממחזרים. The New Mercedes GLA. לרגל ההשקה, תנאים אטרקטיביים. החינוך של רמת חן, התרבות של תל אביב. פרויקט היוקרה, האור הרמת חן, להשקיף על תל אביב מלמעלה. חמישים ושלוש, 41, זיו להתקפה. תומסון. יאנג לוקח את זה. איזה יופי. איזה יופי לראות אותו. קצת מחסימה, לקחת את הקרל, את העיגול הזה פנימה לתוך הצבע, על יד שמאל. הכל קל, הכל בקלאס, הכל ב... אין מי שישמור אותו פה. אין פה מישהו שיכול לתת לו גוף. מיני. דויאק, אובר. פרוי, הכתיב מקודם, ג'אמפ שוט קצר, עכשיו לקח את השלשה הזו. מיטשל יחזור אצל לובין. יד שיתאפשר, זהו סרור לזיו יאנג רומן איתו אין עבירה שם אבל המתפרצת של פולון נגמרת ככה לאב שני שלו, גם בפתיחת המשחק הוא הכתיר ישראל כזה הוא בצד השני, כדור מגיע לסרור, רק להניח איך אומר סימי, במקום שיהיה 9, נהיה 15. זה בדיוק הסיפור. זה לאפ לחזור למשחק ולתת ביטחון, כי ראינו ניצנים של אנרגיה בהגנה. מונה שניות לזרוק, קובר. ושם את הול מוצא אותו בין שני אדומים. ומגיע גם כדי לקבל את העבודה טובה שלו בבדקות האלו. הגנה של גלבוע פחות טובה, המון מצבי כליאה. אמרת עבודה טובה של אובר, כן, יפתח זיו יכול להפעיל עליו עוד יותר לחץ ולגרום לו לחיים קשים. זיו. קל וטוב. לא הרבה שחקנים לוקחים את ה... זריקות האין-ביטווין האלה. האין-ביטווין, הזריקה שכולם היום הפכו להיות סטטיסטיקאים עם גרפים וזאת זריקה, האזורים הלא טובים, כן טובים. יפתח זיו עושה את זה באחוזים מצוינים. עובר. שוב, קל מדי, קל מדי. וליאור לובין יוצא מדעתו על הארצי דווקא פה, על הסטן, על העזרה הקטנה. חמש הדקות האחרונות של הרבע השלישי. ארצי. ארץ צריך לומר, גלבוע שולטת את המשחק, אבל היא לא הורגת את המשחק. לא הורגת את המשחק. כל הזמן באזור 11-13, כמו שאתה אומר, בכדורסל המודרני, התעוררות של 2-3 דקות ברבע האחרון, לא יכול לקחת את המשחק הזה. נכון, קבוצה שזורקת שלשות ומשחקת על אינסטינקטים. יש פער נורא גדול בין האיכויות של גלבוע כאן והחולשה של חולון לבין התוצאה. כן, הנה פה העזרה מקודם, אנחנו רואים את... על החדירה הזאת, הוא נשאר קרוב את פניני, הוא מפחד מפניני, הוא לא נמצא במקום. לכן הוא בין מוריד אותו. אתה יודע, אתה מפחד מפניני, כי אם פניני הוא, אתה יודע, אתה עוזר ומוצאים פניני דופק שלושה, אז למה? אבל השאלה מה ביקשו לפני זה, לעצור את החדירות קודם כל. 59-48. לאב, פניני. איזה גודל לגלבוע עכשיו, סרו ביחד עם מיטשל ויאנג. נראה טובה, והנה הנקודות. ההפרש יורד ל9 נקודות בלבד. מאוד כמובן לאובר, חלק גדול מהחזרה הזאת, 9 נקודות רצופות שידעו בדבר. ילד מקסים, בוגר הנבחרות הצעירות, חנוך יחזור. באקדמיה, תמיד היה בן זוג של תמיר בלט. איכשהו כבר היה בחולון, והייתה עונה אחת טובה, עונה אחת פחות טובה, משהו לא הסתדר, ירד לליגה השנייה, חזר עכשיו ומנצל את הדקות של פגרת של ליגת הקורונה הזאת, כדי לחזור לליגה הראשונה. מיני מקבל את זה, מעביר ללאב. מיני, הול, לקולמן, פריחה.
תשמע, חולון מנסה להישאר פוזיטיבית, גם עמית שרף מוחא כפיים, גם פניני שבהתחלה לא אהב את זה, כי זה צריך לקחת זריקה, פתאום בתשע הפרש אתה לא מאבד כדור, כמו עליה מקודם שלה, ואם אתה רוצה לחזור למשחק, אתה חייב גם את הפוזשנים האלה לנצל. אנוכי. ויש לשעה סל חשוב עכשיו של גלבוע גליל שעוצר מומנטום, הוא מקפיץ שוב לאזורי הדו ספרתי. הביטחון בזריקה, כי הוא רק נכנס ומקודם לובי נעיר לו איזה שיירה שהיום אנחנו בלי הקהל שומעים, אומר למה רק ג'אמפ שאת מבחוץ? אובר לוקח את זה ללאב. אובר עובר זה בחוץ, שוב גלבוע קדימה עם תומסון, יאנק צעדים. שוב, המסירות האלו לגבוהים תוך כדי תנועה, זה טוב, לא יכול לצאת מזה. כן, אז בואו ניקח קודם כל את השלושה של חנוכי, תכף נתייחס לזה, רק נכנס, ניצל את זה שפנימי נותן לו מרחק, הרגיש בטוח לקחת את הקליעה הזאת. לגבי המסירה הזאת לגבוהים, אתה יודע, יאנק בשבילנו מסק כמו גארד. ודבר שלישי, ההגנה של גלבוע פחות טובה ברגעים האלה. חולון מגיעים לעמדות זריקה קלות, אם זה בחוץ, אם זה בחדירה. חולון לא מנצלת מספיק את הירידה הזו בגלבוע. הנה עכשיו, כעוד אנחנו מדברים, מגיעה השלושה הזו. שוב, מצליחים להקטין לתשע, אבל לא באמת נושכים, לא באמת מתקרבים. כל מה אני חושב שזה עדיין בידיים של שחקני גלבוע גליל, הם יכתיבו מתי הוא בדו ספרתי, מתי הפער יעלה ומתי הוא ירד. שאלה אם גליל תלחץ, כי בינתיים היא באמת, כמו שאתה אומר, נראית נוחה ושקטה ובטוחה. הנה היא כזה, מחדיר, יש שם כזו חוזר של מיץ' שמתחת לסד, בדיוק על זה אנחנו מדברים. הרי על ריבאונד כזה ארץ בתשע הפרש היה צריך להסתער כמו חיות. חד משמעית ו... כל מה בבני יכנסו עוד מעט אצל לובין. גיא פניני מושך אש, ראית שני אנשים קפצו עליו בחסימה, מוצא את הבן אדם החופשי על אוטומט, הם רק לא קולים את הקליעות האלה. ומי שהחטיא את השלושה זה לאב, לאב הוא שחקן של 45% משלוש בכמה ליגות מסוימות, גם השנה נגד ירושלים הוא עשה 5-6 מהשלוש, שחקן עם אחוזים טובים, זה הטיקט שלו. והנה הוא יוצא עכשיו, שלומי ארוש נכנס. תומסון ואמרת תומסון, כמעט ולא דיברנו על תומסון, אז קודם כל הוא אחרי ההפסד בנהריה במשחק הראשון בבית התחתון של ליגת הקורונה דפק את השלושה בהערכה ושלח את הפועל תל אביב לדרבי ואותם למשחק נגד חולון. אופה, זה קשה של גלבני, נכון, לחץ של זמן. תומסון זה גארד, אני אזכיר, היה פה אדגר סוסה יחד עם ג'מר גלי, ולפתח זיו יותר קל עם תומסון. תומסון לוקח על עצמו פחות, שחקן, איך אומרים, צנוע, מאוד איכותי, הגיע מהליגה בפולין, שרון דרוקר רצה אותו בשנה שעברה באילת כזר רביעי במקום לנזל סמית, שחקן מאוד מיוחד. חתום גם לעונה הבאה, ארוש. אולמן מרחוב, לא נכנס לו מיצ'ל גבוה לכדור חוזר. ניסיון של מיצ'ל מגיע טוב, איזה יופי של תנועה. ומיילסון שנתן את הטכנית לפניני, לא אוהב את פניני, אה? משהו ככה בקטנה, ישר הזהיר אותו על איזה פלופ. לא נתן את הפאול מתקיף, עד שגיא פניני כבר מתייצב לקחת את זה, לא תתן לו. מה אתה אומר לי? מתייצב פניני שם? מה? שנראה?
יש מקום לתקן, אבל אני חושב שהיה מגע, הוא זרק אותו, יכול להיות... מגע היה, השאלה מתייצב. וואו, 30 שניות אחרונות. שחקני גלבוע, אין עבירות לתת. צעדים. יוגב מסתבך. יוגב מסתבך. לא מסק פשוט. נסה בכוח להיכנס. דיברנו לפני תחילת המשחק, קואץ', על החשיבות של שני הוותיקים, בעלי הניסיון, פיני ויוגב. לפחות במקרה של יוגב. אפס נקודות נכון לעכשיו. יוגב לא שחיק בשני משחקים. שלושה עיבודי כדור. כן, היה קצת פצוע. יוגב באיזשהו שלב בקריירה, שאתה יודע, יהיו שחקנים איכותיים לידו, אז הוא יפעיל אותם ויחבר אותם. הוא פתח את העונה לא רע בחולון. אבל כמו כל חולון, אתה יודע, עם הדעיכה הזאת, עם השקיעה הזאת, אתה יודע, באמת יותר קל לסק של פוסטר לידך ומני אריס, שהן מכונות קליעה. ואתה שחקן, אתה יודע, יוגב לאורך כל הקריירה, שחקן ללא אגו, יכול להפעיל את האנשים, לתת את הגוף. פה קצת יותר קשה, אתה רואה להב, קולמן, או לא נותנים את התפוקה. ואנחנו כן, לנו יש ציפיות שהישראלים ירימו פה את העסק הזה. חילופים ארצה בפנים, גם חולון עם חילופים טרוצקי ירד. דדון בפנים. קיבל לא מעט דקות בליגת הקורונה. 8 שניות אחרונות, בוא נהיה עם כדור אחד של יוגב. לגלבוע כאמור, אין עבירות לתת. עדיפה של ארצי החוצה, 2 שניות ו-6 עשיריות. כדור אחד של לרוש, הכדור הזה בחוץ, ריבאונד גלבוע, זהו. סיומו של הרבע השלישי, 68-53 שוב. היו רגעים שחשבנו שחולון יכולה לחזור. לא הכי משאיר את הכדור שלו, זהו זיו. מיטשל. מדויק. שטף, ביטחון, תנועה, המון שחקנים זזים, נוגעים בכדור. 70-53, אני חושב שאלה הדקות שבהן נראה אם חולון מתפרקת ומניפה דגל לבן, או שאולי יכולה לייצר כאן איזה הצטרפות מחודשת, בינתיים אור שמנפיק לנו תשובה ראשונה. עוזים. נחמימה. של המשחק, שיחו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. תמצור לו! תמצור! צ'יל אאוט עם השקעות הקיץ של מנטה ג'ו. יוסי אברהמי, מגוון דירות באילת על הים, 999,000 ש"ח. אני קניתי. המרצים שלנו כבר מחכים להכיר אתכם. שבוע פתוח וירטואלי, אקדמית כנרת. עכשיו זהו יוגב אוחיון. נוחי וקולע, יוגב אוחיון, נקודות ראשונות האלה. כן, חילוף, חילוף קצת הצל, יוגב מנסה להיכנס למשחק, זאת יכולה להיות אחת הבשורות הטובות לחולון לקראת ה... אין בשורה. אין בשורה הגנתית לחולון.
חיתוך קל, מסירת רצפה. עוד מתואמים גלבוע קרבי. זאת אומרת, אין גרף למידה ערב מהרבע הראשון. הרי דיברנו... אף מהרבע הראשון, מהמשחקים האחרונים, דיברנו על הצבע החדיר של חולון. ואין שום גרף שיפור. שום נוכחות, שום כלום. תראה את הירידה, תראה את הירידה הזו. מה, קוויק ריטרן זה הכי, להחזיר סל, מהר, קלת הסל, אתה מקבל בצד שני, בלי להניד עפה, וראינו בפתיח למשחק את הסלים הקלים, את הירידה להגנה, חבל. חושבים שאתם יודעים הכל על כדור סל ישראלי? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? מסקנים במחירי טירוף, מותגים מובילים בתשלומים נוחים. אבי סופר, מילה של בעל בית. The New Mercedes GLA, לרגל ההשקה, תנאים אטרקטיביים. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלטשולר שחם, הפנסיה הנבחרת. חדש, קוקה קולה זירו בטעם מנגו. אור ים, המגרשים האחרונים לבניית צמודי קרקע ליזמים ופרטיים. רואים בהתקפה העומדת. טוב, פה אנחנו רואים את הריצה, מסירה מדויקת, גם נתנאל ארצי מסיים מצוין, ופה אנחנו רואים את גיל בני, מוסר את הכדור, חיתוך מהיר, מסירה של מיטשל, אף אחד לא לוקח את ה... לא יוגב באופן האינדיבידואלי, לא העזרות שבאות. אז אם ההגנה שלך לא טובה על חצי מגרש, והיא לא טובה בירידה להגנה, אז הסיכוי שלך לנצח קטן, ואמרתי את זה, ועכשיו תראה שחולון יחזרו למגרש, למשחק, אתה אומר. מירב, אנחנו איתך. מרגישים יותר את הלחץ על הספסל של הפועל חולון כרגע, עמית שרף מול השחקנים שלו, אנחנו חייבים עצירות עכשיו, תהיה יותר אגרסיבי, עם גוני ישראלי מדבר עם טרוצקי על ההגנה שלו. תודה. דווקא טרוצקי. קולמן, שוחיון, ארוש, ריבון. אין שום אופציה למשחק פנים, לא בחדירה. כי גלבוע שומרת אותה יפה, לא כי מישהו מסק עם הגב לסל, תלויים רק בזריקות האלה של קולמן, של פנימי, של ארוש. מיטשל. גבורה יצא לו שם מהיד, יוצא החוצה, יהיה צהור. יוגב אוחיון. רוצקי מתגלגל שם, פנימה, והוא בול. ארוש, עבירה של בני עליו. גיל בני מונע ממנו את הכדור יפה מאוד, הולך מעל החסימה עם יד מושטת, מתוסכל קצת, אומר מה אני יכול לעשות? הוא שמר מצוין הפעם. טרוצקי. ליוגב אוחיון. יוגב אוחיון נותן לנו ככה בדקות האחרונות טעימה ממה שכל כך התגעגענו לראות ממנו. סל ענק, כי הייתה הגנה מצוינת של יפתח זיו. הצד השני, ריבאונד שלומי ארוש. ליובינדי הספיק ומרים את יאנג מהספסל. בול מניח שתיים, יאנג ייכנס כדי לעשות סדר. שלומי ארוש נותן... עשר בלבד. המון, אתה יודע, המון חוכמת משחק. ידע למצוא את עול, נועל בתוך הצבע, שאירים באוויר את חנוכי, סל יפה. פסק זמן. החל מ-19 ביולי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. לבחירת המהלך הבטוח של המשחק, שלחו את המילה בטוח ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. אפילו השחקנים במגרש לא נהנים מכזאת הטבה. רק חברי מכבי נהנים ממאמן כושר אישי ב-23 שקלים. MGZSEV, הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. MG Mobile Generation. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלטשולר שחם, הפנסיה הנבחרת. דווקא עכשיו, העולם זקוק למהנדסות לעולם טוב יותר. SEE, מהנדסים לעולם טוב יותר. אוי!
עכשיו גלבוע גליל. אגב, שווה לשים לב, ואנחנו רואים על חולון בשקט בשקט. ג'ימי אול, 12 נקודות ו-13 כדורים חוזרים. אבל הפלוס מינוס שלו, כמה, אתה יודע? מינוס 10. קודם כל אין לו תחליף, אבל זה המספרים שלו לאורך כל הקריירה, גם בליגה השנייה בארץ, במגדל העמק ובקריית אתא ובהוד השרון, זה תמיד הרי 18, 19, 11 ו-12. הנה הול. כדור טוב שם, אבל אין סיומת לדרוצקי, אוחיון מקבל את זה. צריך לסחוט עבירה, יוגב לוקח יותר ויותר על עצמו. זה מבוא לאחד ספרתי ומבוא לשמונה. אני צריך לומר, ראינו כבר באחד ספרתי, אבל כל פעם חולון לא השכילה לעשות את האקסטרה הזה. דובר הרבה על גלבוע, אתה יודע, לכאורה על החוסר ניסיון של השחקנים, על אולי שעננות, כי הם הפייבוריטים בסדרה הזאת, השמונה לא יהיה בפוזיישן הזה. שגלבוע שקטה, השקט הזה בא מהספסל. רופאים אחרי ליאור לובן, אנחנו רואים מאוד רגוע, מאוד בטוח בעצמו, מאוד בטוח בקבוצה. זרור ייכנס, חילוף. לא בשקט, אף אחד לא ידע מי יוצא. היום מכניס כדור, קולמן מרחוק, וזה נכנס, אולי, אולי, סימן לבאות. שבע הפרש בפוזיישן הזה. יפתח זיו עכשיו, לתומסון. כבר עכשיו מעניין, צריכה להיות של גלבוע. בוא נראה מי לוקח אחריות עכשיו כשיש קצת לחץ. תומסון מרחוק, מחטיא, קולמן כדור חוזר. ארוש, חולון במומנטום, חול מגיע כדי לחסום לו. יש זמן להתקפה של חולון. קולמן, מרים זריקה וקולע מצוין לשלשה. חולון מתקרב את ריצת 12-2. שתי שלשות של קולמן, המון סבלנות במשחק. דיברנו על זה שההגנה של גלבוע פחות טובה, אבל עכשיו היה פוזיישן הגנתי טוב, ובוא נראה אם גליל באמת שקטה, באמת בטוחה, ולעשות את הפעולות הנכונות. ארבע הפרש בלבד, תומסון שוב שוגה, מת מאבד כדור, קולמן יחזור. אנחנו רואים את השלשה של קולמן, שם את יאנג על החסימה טוב, נתן לו יותר מדי רספקט. פה אנחנו רואים את הסבלנות, שוב על יאנג, זרק אותו החוצה עם הג'אב סטפ הזה, יופי של סל. תרזיב יכניס. שש שניות, חמש שניות, יוגב תוחק אותו, הגנה טובה של יוגב. שתי שניות, זיו מרחוק, מחטיא, הול לכדור חוזר. מה, יאנג מאז שחזר לא נגע בכדור? כן, לא נגע בכדור. אבל הסיפור הוא הגנתי דווקא בגלבוע. עבירה עשור על יוגב אוחיון, וכשצריך להחמיא, בוא נחמיא ליוגב אוחיון. אם אנחנו מדברים על הדריכה למהפך או הדריכה להתקרבות, זה יוגב אוחיון. אתה זוכר, הלך לאיזה אין כניסה שהוא איבד את הכדור, ואז דיברנו עליו, אבל פתאום הוא לקח את השלשה, את החדירה, קיבל את הביטחון, זהירים לו את האינטנסיביות בהגנה, הוא ושלומי ארוש מנווטים את העסק מאחורה, חולון משחקת גם בהרכב יותר קבוע, הרכב שדיברנו עליו ברבע הראשון, טרוצקי ביחד עם אול, קצת יותר פיזי, אבל בואו נראה אותם עכשיו מול מיטשל ויאנג. שמונה שניות. כדור של יוגב שם לטרוצקי שנחסם נקי. קולמן מאבד כדור לקולמן. לוקח שם את תומסון. זיו עודד את הכדור הזה החוץ הזה שיש של חולון ל-17 שניות. ארוש. 17-7 ברבע הזה, זו תוצאה, משחק. בינתיים חולון, שתי הזדמנויות, יכולה הייתה
האפץ' הקטן הזה כדי באמת להלחיץ את הגלבוע. קולמן הלך לצבע. הנה יאנג עכשיו מקבל את הכדור. הולכים אליו, יאנג הלא חיון. רחוק מהטבעת, נוגב שם דוחק יד כדי לעצור שוב את ההתקפה, 8 שניות נותרו לה. ניני חוזר בחולון, כלומר כל החזרה הגדולה של חולון הייתה ללא פניני על המגרש. אז זהו, שטרוצקי נותן המון, איך אומרים, יותר, לא המון, יותר פיזיות ביחד עם אבל הוא לא קולע. הוא לא פקטור בהתקפה, למרות שאתה יודע מה, לפעמים אני מעדיף שחקנים כאלה שיודעים את העבודה שלהם. אבל אתה תמיד רוצה שגיא פניני יהיה איתך בדקות הקרובות, פעולה חכמה, מסירה חכמה. זריקה גדולה. ארוש על המגרש. יחד עם ויני, עם קולמן, עם אוחיון ועם הול. התקפה עכשיו יוגב אוחיון. זיו כמעט חוטף את הכדור. נשאיר את זה לפניני, עושה להאו, שוב גיא פניני, יש לו זמן לכוון, והיא לא רואה גיא פניני. אז דיברנו על הניסיון, אז ראית, זה התחיל בחדירה של יוקד אוחיון, מצא את גיא פניני שחתך על קו הבסיס, נתן לארוש, מצא לו פינה אחרת, ארוש החזיר לו ניסיון. 15-4, לא הריצה ברבע הזה, האם גלבוע גליל מאבדת את הראש וגם את המשחק? מיטשל, זיו מרחוב, מחטיא את הכדור. תום שון ה-24. אז תראה מה זה, כדורסל אחר, אנחנו מדברים שזה משחק של ריצות וכדורסל של מומנטום, אבל בוא תראה פה, תראה איך פניני חותך על קו הבסיס, מוצא את ארוש, ארוש יודע שברילוקיישן, כן, יש לו בכדורסל רילוקיישן, פניני הסתדר בפינה, והיה לו מספיק זמן לכוון. 75, 74. כמה היה יתרון עצי של גלבוע? וואלה, מה היה לנו? 15, 17, כמה היה לנו שם? תודה לרבותיי, חולון ביתרון, 76-75. יתרון ראשון עם גלבוע גליל. יכולה להפעיל משחק שהיה בידיים שלה ב-19 הפרש, בשליטה מוחלטת. תראה מה היא עושה, תראה את קבלת ההחלטות הנוראית. איזה הגנה שיש לו מארו, שהוא הפריע לתומאסון בקליעה, הוא הושיט לו יד שם בסוף, הוציא לו את הכדור חיון. לובין מחליט ללכת עם תומאסון, למרות שהוא לא נותן לו את התפוקה כבר הרבה מאוד דקות. כן, אבל זה שחקן שניצח במשחק העונה כבר, ואתה רוצה אותו איתך, כי יש לו קליעה טובה. פה הולכים לקו עכשיו, מה זה 6-1 בעבירות, כמה נורמלים. 76-75 לחולון, תורת אחרונה ליחידת המשחק. אתם מוזמנים לענות עליה בפייסבוק של ערוץ הספורט. אנחנו לא יודעים איזה בנק יש לכם, אבל דיסקונט מתאימים לך יותר. מי ששולט במגרש, מנצח. Anytime, any place. Tally run. נסו את פפסי מקס ליים. סמארטפונים 5 שנות אחריות קונים בפלאפון. עכשיו בפלאפון, מגוון סמארטפונים במחירים משתלמים במיוחד. תבדקו אותנו ותחסכו עד 2,000 שקלים בביטוח מקיף לרכב. 3-9 מיליון. מה, אנחנו סוגרים מעגל? דיברנו בפריגיים על הניסיון, אז אתה רואה במאני טיים, שאתה כבר, איך אומרים, היינו בדרך להספיד את המשחק הזה. יוגב אוחיון משתלט על המשחק, מפעיל את גיא פניני, מפעיל את שלומי ארוש,
גם, אתה יודע, זה משפיע, זה מרים את רמת ההגנה, חולון עם ההגנה עכשיו, זו הגנה שמכריחה את גלבוע לזריקות מבחוץ, ראינו שתי שלשות של יפתח זיו בסוף שעון, עם מגן על הפנים, פתאום הצבע חסום. סטטיסטיקה של הרבע הזה. וואו, 23-7. 5-6 מהשלוש. חולון זה קבוצת שלשות. ה-DNA הזה נבנה, זה הולך עם המועדון, עם הסמול בול הזה. גם בביקור הזה לא מצליח להשיג 100%. אנחנו לשתי דקות ורבע אחרונות. אם הכלבי לא הולכים על יני בתוך הצבע לקולמן. איזה עיבוד כדור. מדהים, מדהים, ברגע קריטי, 77-75, בו הגליל כאילו נעלמת. נראה לי קצת עייף קולמן, ראית את הירידה שלו להגנה אחרי עיבוד הכדור. אוחיון. ניני. יש שם את הול, הכדור הזה יהיה של גלבוע. לא, יישאר של חולון. כמה פעמים שגיא בניני מסר את המסירה הזאת לשחקן שעושה פייק כשהוא בא לפיק אנד רול ומחליק, אבל אול, איך אומרים, קצת לא מתואם איתו, לא בא... ה-NBA, 31 ביולי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. השחקנים הישראלים הוותיקים שלך סובלים מפציעות ושורות סטטיסטיים לא מרשימים מאז החזרה. מה אתה מצפה לקבל מהם היום? כל השחקנים שלנו, בטח הישראלים המובילים, שחקנים שחיים יכולת קבוצתית טובה, שהכדור זז ומחליף ידיים. ושחקן יוצר יתרונות ולא מנסה לקחת זריקה קשה אלא מזיז את הכדור, כל השחקנים שלנו חיים מזה. מהשחקנים המנוסים והוותיקים שלקחו אליפויות ועשו דברים, אנחנו מצפים שדברים לא הולכים ושאנחנו במומנטום לא טוב לעשות פעולה גדולה, להרים את כולם, וזה מה שאני מצפה מהם לראות. זה בדיוק מה שהוא קיבל ברבע הזה, בעיקר מיוגב אוחיון, גם מגיא פניני, ולהלן לוח התוצאות, 77-75, הכל פתוח. שיש שניות להתקפה, יוגב יכניס כדור, ניני לוקח זריקה משוגעת, איירבול שלו, אבל מי על הכדור החוזר? יוגב אוחיון, שמחתיא גם את הכדור הזה, נסיים לו שם ל-24, והכדור יהיה של חולון. 14 שניות, עוד כדור, כשהולך אז הולך. כדורים, 15 נקודות, הזדמנות שנייה, 13 כדורים חוזרים בהתקפה. שופטים אל המזכירות להתייעצות. אם הזריקה של יוגב נעשתה בזמן או לא. נעשתה בזמן, אז לא צריך לבדוק, כדורגל. יפה, יפה, מחר.
השופטים אומרים, אנחנו בודקים אם הזריקה של יוגב הייתה בזמן. הכרוז, גדי רמינוביץ' שלו, הוא טנצר, אומר נעשתה בזמן. כאילו, עזבו אתכם עם מוניטור. עוד הפעם, עוד הפעם. אם אפשר בסלום מושן ולעצור את זה? בוא נסתכל על עצמם. בוא נראה, מתי יוגב זורק? בוא תראה גם אתה, ניר. אני לדעתי בגבול מאוד מאוד, אבל בוא נראה אם זה גבול, אז אתן לכם. כדור עדיין ביד, כאן הכדור עוזב. בסדר, בזמן. בזמן, בזמן. כן. רק טוב. אבל גדי, 0-1, לא 0-6. 0-1. דו שיח מעניין בין השופטים לקרוז, אה? כן. הנה יכניס כדור. ניני לוקח שלשה, וגול לאותה טווילר שם של גייס ניני עכשיו, 80-75, 5 הפרש לחולון, רגע האמת של גלבוע גליל. אתה הבנת את זה ברוך? בוא נראה כמה אופי יש לקבוצה הזו, מי צריך לקחת את הכדור הזה, האם זה יהיה קצת דיב, יאנג רוצה אותו, אבל אי אפשר ליצור לו, ארוש סוגר אותו, עכשיו הולכים ליאנג, עבירה של שלומי ארוש. יש עוד 3 שבועות. כמעט 7 דקות בלי נקודות לגלבוע. קודם כל דיברנו על גיא פניני שהוא חזר במקום טרוצקי, מה זה נותן להתקפה ובכמה סיטואציות כאלה בקריירה שלו גיא פניני היה. אז הנה, אז הוא הוכיח לנו עוד פעם עם שתי שלשות. יאנג מקבל, מיטשל, תומאסון, יאנג לא יכול להרים משם את הזריקה, 7 שניות להתקפה, תומאסון שוב מאבד כדור אבל נעצר שם בעבירה. ליאנג יש יתרון גובה על קולמן. כאילו הוא חזר לא באנרגיות ש... הוא מסק רחוק מהסל עכשיו, זה הזמנים לדחוף אותו מתחת הסל, פוזיישן אחרי פוזיישן, לא... דיברנו הרי על היתרון שלו אחרי. פה תומאסון במהלך של סוף שעון של אין ברירה ניסה ככה לקחת את זה פנים, אבל במהלך הזה שלא הלך משום מקום הוא יצא בזול, קיבל עבירה. קיבל לרגל. יש לחולון עוד שתי עבירות לתת, ועם הניסיון שיש להם, הם ידעו מתי לתת את זה. ליאור לובין רוצה לרווח את המגרש עוד יותר עם איזו שלשה מהירה של עמית גרשון שהוא מהווה איום בכלייה. במקום תומאסון. עדיף שחקן בריא על מישהו שתראה, הוא נהנק מכאבים. 50 השניות האחרונות, התקפה של משחק עכשיו לגלבוע גליל. פאול יוגב אחרי הכל טוב. זה ניסיון. ראית, ידע שיש מיסמץ' מתחת לסל, יש עבירות לתת ברגע הנכון, בום. יש עוד עבירה אחת לתת. לוזיב מכניס, שעון 45-4 עשיריות, יאן. מול קולמן. זיב לוקח את זה, יוגב עבירה. רביעית קבוצתית, שעון 40 שניות בעשירית. מוקדמת מדי, למרות שזה מסר, אין סל כאן, אנחנו עושים עבירות כי אתה מקריב זה פאול. יוגב הסתכל על שעון השניות, היה לו עוד זמן להגיב בהגנה. זיד לוקח, עד הסוף, בלי הפרעה, יפתח זיד, סל חשוב, 80-77. עכשיו בוא נראה את ההגנה של הגלבוע. בולון תשחק על כל השעון, יש הבדל של 9 שניות וחצי בין השעונים. מי שמכוון אותם זה גיא פנימי. ארוש, 8 להתקפה. משאיר את זה לפניני. 3-2 לזרוק, פניני מחטיא. עדיפה, ריבאונד ענק של חולון. בדרך לנצח את המשחק, פניני. נזהרים כדי לא לחטוף שם עבירה, ארוש, אוחיון, קולמן, משחקים החניים, יאותיי ורבותיי, הפועל חולון בניצחון הירואי על גלבוע גליל, חוזרת מן הקבר,